לא שייכות מזה, זה נמס, זה כבר לא... לא, אני מכניסה את זה ישר לפריזר. אני תמיד שמה בפריזר, ואז אני מוציאה ככה לפריזר. שם עוד 5 שנים. תוציא את השנייה מהפריזר, השארתי במחלקות. שם תוסף? לא. הטרמפולינה שיש לנו ממש מגיע למשחקים, פה לא מגיע. בהתחלה הזאת הייתה טובה כי זה היה רחוק והוא היה יכול להסתכל. למה להבין אותה? היא לא היא גדולה. הייתה שאלה באחת התוכניות להורים, לילדים. כל הדברים על הדרך. תעדינות. היה תוכניות שאלו, למה הילד כל הזמן מעיר על הדבר הראשון כשהוא אומר זה אבא. נכון. זה לא רק בגלל זה. בגלל שזה מה זה רימון? הכל רימון? לא, זה בננה וזה רימון. עמית. זה הכל רימון. זה רק רימון. זה של לימור שלנו, של גאת את הרימונים. הלו. יופ יופ. הנה, האלה חד פעמים.